לאחר תקיעת השופר נהוג לומר תפילה קצרה, המציינת אף אם אינה חוגגת את יום הולדתו של העולם, ומבקשת רחמים ומשפט צדק. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, אם כבנים, אם כעבדים. מי הם הבנים ומי הם העבדים? תפילה זו מבוססת על המשנה הקובעת בראש השנה, כל באי העולם עוברין לפניו כבנו מרון, שנאמר בתהילים ל"ג, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. מבין אל כל מעשיהם של מי? הפסוקים הקודמים בתהילים מבהירים זאת, משמיים מביט השם ראה את כל בני האדם. לפיכך גם ההמשך צריך להתבאר כך. אם כבנים כל בני האדם, רחמנו כרחם אב על בנים. אם כעבדים כל בני האדם, עינינו לך תלויות, עד שתכוננו ותוציא לאור משפטנו. רעיון זה עומד ביסוד ברכת מלכויות. תן פחדך על כל מעשיך, וישתחוו לפניך כל הבירואים, ויעשו כולם אגודה אחת. רק על גבי מסד אוניברסלי זה, אנו פונים בבקשה ייחודית יותר. תן כבוד לעמך, שמחה לארצך, וששון לעירך. השנה האחרונה ידעה שפל אנושי אדיר. הטבח של שמיני עצרת יסודו בשלילת האנושיות, במחיקת ערכו של מי ששייך לקבוצה אנושית אחרת, בשנאה המתרגמת לחדווה בנטילת חיי האחר. היכולת של כל בני אדם לעשות אגודה אחת נראית רחוקה. תפילת ראש השנה מבקשת תיקון. תקיעת השופר בליווי היום הרת עולם מזכירה לנו את היסוד האנושי המשותף. היא מבקשת מהקדוש ברוך הוא להביט על כל בני האדם. וכהדהוד היא נוטעת בלב המתפללים מבט אנושי על בני האדם באשר הם. ואז צדיקים יראו וישמחו, וישרים יעלוזו, ועולתה תקפוץ פיה, וכל הרשעה כולה כעשן תכלה. שנה טובה.